ובראשונה הפסוק אומר, ויאמר אם שמוע תשמע לקול אדוני אלוהיך, והישר בעיניו תעשה, והאזנת למצוותיו, ושמרת כל חוקיו, כל המחלה אשר שמתי במצרים, לא אשים עליך כי אני אדוני רופאיך. עמדו רבותינו והקשו קושייה, אם כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, לא אשים. אז מה זה כי אני השם רופאיך? מי צריך רופא? אחרי שלא אשים, אז מי צריך את הרופא בכלל? והתשובה היא, מדובר ברפואה מונעת. והקדוש ברוך הוא אומר, אני שציוויתי אותך והסברתי לך, אם תלך בדרך תורתי, לא תצטרך שום חולי ושום מחלה. ואני נקרא רופא, לא בגלל שחלית ואני מרפא אותך, אלא בגלל שהקשבת לרצפט שלי איך להתנהג. לכן, כי אני השם רופאיך, לא מבחינה שחלית וארפא אותך, אלא מבחינה שהלכת בדרך תורתי ושמעת מראש לעצת הרופא, לכן לא תחלה. אין בקשת הרפואה האמורה רק במקום שיש מחלה. לא צריך להיות חולה בשביל שירפא אותך בורא עולם. אלא עצם זה שהגוף מתפקד וממשיך לתפקד בצורה הבריאה, ואתה הולך על פי רפואה מונעת של היצרן, זו עצמה הרפואה הגדולה ביותר שהקדוש ברוך הוא רופא כל בשר. כותב רבי שמשון, זכר צדיק לברכה, ברור לי מעל כל ספק שהסגולה הגדולה ביותר לבריאות, לילדים, לאריכות ימים, היא לברך ברכת אשר יצר מילה במילה בכוונה. מעשה זה פותח שערי שמיים. פותח שערי שמיים. ברכה זו אשר יצר היא סגולה נפלאה לבריאות. כותב בספר סדר היום, המברך ברכת אשר יצר בכוונה, מדובר על אדם שחי לפני 800 שנה. המברך ברכת אשר יצר בכוונה, מילה במילה, לא יחלה כל ימיו. ולא יצטרך לא לרופא ולא לרפואות. המברך ברכת אשר יצר כתקנה. ברכה נפלאה, תפילה עצומה. כתבו הספרים הקדושים, מי יודע כמה חולאים היינו יכולים למנוע מאיתנו על ידי הברכה הזאת. אני מבטיח לכם, כותב בספר נפש שמשון, אם תברכו ברכת אשר יצר בכוונה תהיו בריאים. אף אחד לא יוכל להכחיש בזה, היות והראשונים כתבו כך. רבי חיים נאה שהיה בר פלוגתו של רבנו החזון איש כותב, קיבלתי מרבי שמעון מנשה חייקין, ראש אב בדין עדת האשכנזים בחברון, שבכוחה של ברכת אשר יצר לרפא חולים ממחלות קשות באורח נס. לכן המחפש רפואה למחלה יקפיד לברך אשר יצר בדקדוק, בכוונה ובמתינות. זוהי קבלה מראש אב בדין בעיר הקודש חברון לפני 200 שנה. מובא בספר צמח השדה, ברכת אשר יצר אם תאמר בכוונה, לא תבוא לעולם לידי עצירות חס ושלום. לא בנקבים גדולים ולא בנקבים כתבים. מרן המשגיח רבי יחזקאל לוינשטיין היה אומר, אם אדם מברך ברכת אשר יצר בכוונה, סגולה לבריאות כל איבריו. מספרים על רבנו החזון איש, שפעם אחת בא אליו אדם בבעלה, על הבן שלו, על הבת שלו, רחמנא ליצלן, שקיבלה על שונאי ישראל שיתוק ילדים. רץ אותו אדם לרבנו החזון איש, שהבת שלו עם חום גבוה וכל הלילה לא ישנה. איך שהוא ניגש לחזון איש, החזון איש היה עומד ליד הקיר, ומברך מילה במילה ברכת אשר יצר. כשסיים רבנו החזון איש אשר יצר, ענה אותו בן אדם, אמן. ואמר, באתי לרב על הילדה. אמר לו הרב, לך לבית, היא הבריאה. אני תאמין, אמן, הרופא. כל בשר מפליא לעשות, אתה מאמין בזה? היא כבר הבריאה, וכך היה. כאשר בבני ברק, רחמנא ליצלן, לפני כעשור, היה מגפה רחמנא ליצלן של יתומים ואלמנות לא תקום פעמיים צערה, בשנת תש"ס, בבית כנסת לדרמן בני ברק, התעוררו הרבנים להכריז, ללמד את הילדים ואת התינוקות, כולם לברך ברכת אשר יצר בכוונה, לתלות ליד הברזים ברכת אשר יצר, כתזכורת, ואכן המגפה נעצרה. מספרים על חתן לפני חתונתו, כשקיבל דלקת גרון רחמנא ליצלן עצומה, וכל אנטיביוטיקה שלקח לא עצרה את החולי. הגיע אל רב הקהילה, זה היה בארגנטינה, הוא הגיע לרב הקהילה, רב יוסף דלין, סיפר לו בדמעות, אמר לו, מה אתה רוצה שאני אעשה? מה עם ברכת אשר יצר? אמר לו, מה אשר יצר? אני בא לשאול אותך מה עושים הרפואה? אומר לו הרב, מה עם אשר יצר? תתחזק. אומר לו החתן, אני מקבל על עצמי ברכת אשר יצר. חוזר אליו אותו חתן,
אומר לו כבוד הרב התרפאתי לגמרי, נעלם לגמרי, כל החולי עבר לגמרי. אשר יצר, אומר לו שלחתי אותך אל רופא חול בשר ומפליא לעשות. בחור בן 18 הגיע לדוקטור בורקוס מבית חולים תל השומר. שטח לפניו בעיה קשה, למרות שהוא מבוגר הוא סובל מהרטבה בלילה במיטה. והוא בחור מבוגר וזה בושה וחרפה, לא שולט על הסוגרים. מה אני עושה? אותו דוקטור אומר לו תשמע, עצה רפואית כך ועצה רפואית כך ועצה רפואית כך. לפני שהוא יוצא אומר לו אותו דוקטור, ואצלכם אומרים גם כן שיש אשר יצר שזה עוזר, תנסה. יצא אותו אחד ואמר אני אנסה את האשר יצר. אחר תקופה הוא חוזר לרופא ואומר לו אשר יצר הועילה לי יותר מהכל. גמרנו, הפסיק להרטיב. מספרים על דוקטור מנחם ברייר, מנהל מחלקת טיפול נמרץ בבית חולים מעייני הישועה, שאומר אני עוסק ברפואה למעלה מ-35 שנה. ככל שנמצאים בתחום הזה אתה רואה יותר את מציאות הבורא כמה הוא רופא חינם. מגיע אליי רופא מבוגר למחלקה עם מצב של כליות הכליות כבר לא תפקדו לגמרי. כבר דיאליזה אי אפשר לעשות, לא נשאר אלא אם כן תרומה. אין מה לעשות איתו, לא היה שייך לחבר אותו לדיאליזה. חיבור כזה היה הורג אותו. הבן אדם נמצא בסכנת חיים. המקרה הובא לפניי להתייעצות, הגיע לשולחן הפרופסורים לנפרולוגיה, אף אחד לא נתן שבב של אפשרות איך מטפלים בבעיה. זה היה ביום חמישי, אומר אותו רופא, אותו מנהל מחלקה, שוחחתי עם הבן של החולה שגר בירושלים, הסברתי לו תראה מה קורה עם אבא שלך, שום דיאליזה גם לא תעזור, אין מה לעשות איתו, הרפואה הקונבנציונלית סיימה את תפקידה, אין מה לעשות, מה שנותר אתם תתערבו עם בורא עולם, תעשו מה שצריך. הבן של אותו חולה הוא אחד מרבני ארגון צוהר שעוסקים בקירוב רחוקים. זה היה יום חמישי בערב, למחרת ביום שישי היו בנות שרחוקות מתורה ומצוות שהגיעו לירושלים ועשו סיור בכותל. הוא ניגש לפניהם אותו אדם ונתן להם הרצאה על פליאה הבריאה בגופו של האדם. איך הולך מערכת העיכול וכמה צריך להודות, וקיבלו על עצמם כולם להתחזק כל אותם נערות בברכת אשר יצר לזכות רפואת האבא של אותו מרצה. אחים יקרים, במוצאי אותה שבת מגיע אותו אחד לבית חולים. הפרופסור עומד, אומר תשמע אני לא מבין, יום אחרי יום הידרדרות, הכליות פתאום מיום שישי בבוקר התחילו להשתפר בצורה דרמטית, אני עוקב אחריו יום יום, מכמויות של 50 סמ"ק ליום במשך 10 ימים, התחילו הכמויות לעלות לתפקוד של 50%, הגענו למצב של 4 ליטר, שיפור דרמטי, התחילו לעלות ל4,000 סמ"ק, לא הגיוני מבחינת נס רפואי, כל הרופאים עמדנו ונדאמנו, איך זה קרה? זה לא נורמלי. בורא עולם אשר יצר את האדם בחוכמה. אומר אותו רופא, אינני בן משפחה, אני רופא. בכל זאת התרגשתי מהנס, נכנסתי לרבי ניסים קרליץ, סיפרתי לו את הסיפור. הרב ישב ובכה ואמר לי ספר את זה גם לאחרים. דוקטור פרישמן מתמחה בטיפול בהרטבת לילה בבית חולים תל השומר. היה ילד שניגש נער לפניו בבעיה. אותו רופא, דוקטור, הוציא לפניו ברכון של אשר יצר, אמר לו זה עובד, תבדוק. לא קוסם ולא בן בנו של קוסם, אומר לו הרופא, אלא הרופא כל בשר יכול לרפות אותך. ואותו ילד התרפא, דוקטור פרישמן מתרפא. מנתח בבית חולים תל השומר, שלא שומר תורה ומצוות, כל פעם תופסים אותו שעומד במסדרון ממברך אשר יצר. שאלו את אותו מנתח, תגיד, אתה אין לך כיפה, לא מניח תפילין, מה לך ולאשר יצר? משיב אותו רופא, אמנם אני אדם חילוני שלא שומר תורה ומצוות, אבל היות ובמקצועי אני רופא מנתח, רואה כל יום מה הולך בפנים האדם, אי אפשר שלא לברך אשר יצר. אי אפשר רבותיי, אי אפשר. מספרים רבותיי על אחד הרבנים, הרב מאיר גרינוולד, שמזכה הרבים. יום אחד הרצה בברכת אשר יצר, לימים נסע לחוץ לארץ, מגיע לפניו מישהו שיושב בבית המדרש שלא... אותו אחד מגיע, אותו רב מאיר פרישמן מספר שהבת שלו הובחנה כחירשת. הבת שלו לא שומעת. מה עושים?
הוא ניגש לרב ואומר לו, הרב חביבי תברך אשר יצר, נקבים נקבים חלולים חלולים, האוזניים זה גם נקבים נקבים חלולים חלולים. הוא מקבל על עצמו לברך אשר יצר, הוא מגיע הביתה, אשתו אומרת לו, הבת שלך מתחילה לשמוע. הוא אומר לה, גברת אני לא מאמין, אני יצאתי פה מהבית, היא לא שומעת, זה מומולד. הוא ניגש לילדה ונתחיל לדבר, הוא רואה שהילדה קמה לקראתו ומבינה מה הוא מדבר. ההורים לוקחים את הילדה לבדיקה חוזרת, התוצאה חד משמעית, הילדה שומעת כראוי. נקבים נקבים, חלולים חלולים. הרב מאיר גרינוולד ניגש אל הרב בלום מארצות הברית, סיפר לו ששלושה מהילדים שלהם בין 27 ל-30 מעוכבי שידוך. לא הולך לחתן את הילדים, לא הולך, תתחתן, לא הולך להתחתן, אין מה לעשות, תתחתן חביבי, איזה שיעור שלא תבוא אני חתן אתכם, רבותיי, לא יעזור לכם. מה עושה אשתו? קיבלה אשתו לברך אשר יצר בכוונה. אני מקבלת על עצמי, יהיה מה יהיה, אני מברך את אשר יצר בכוונה. יש ברכת אשר יצר בבריאות הגוף, ברכת אשר יצר ברכת חתנים. לזכות חתונת הילדים שלי. רבותיי, אחרי שבועיים, 2 שידוכים ביום אחד. כשהוא ניגש לרב ושאל איך זה, אמר לו, בתפילת אשר יצר בברכה אפשר לעשות יותר מה שעושים ביום כיפור. אשר יצר את האדם בחוכמה, וברא בו נקבים נקבים. הרב שמשון אלפרין, זה אדם פה בארץ שמדפיס אשר יצר ומחלק לזיכוי הרבים, כל מקום, פתקים, זה מה שרק אפשר. מספרים שפעם אחת דיבר כאן באשר יצר, נתן דרשה, נסע לחוץ לארץ אחרי שנים, פתאום קם מישהו בבית הכנסת שם, שנראה לו קצת משונה עם ציציות בחוץ. ניגש אליו ואומר לו, כבוד הרב, אתה מכיר אותי? אומר לו, לא. אומר לו, לפני כמה שנים אני הייתי בארץ, ואתה נתת איזה הרצאה על אשר יצר. אני הייתי גוי כומר, שמעתי את מה שאתה דיברת, החלטתי להתגייר. מה אתה רוצה? גם גויים מתגיירים מאשר יצר. היה חסיד ברסלב, משפיע גדול, קיבל את המחלה הידועה רחמנא ליצלן, במצב קשה שהכליות הפסיקו לתפקד, האיברים הפסיקו לתפקד והכל הלך. קיבל הבן אדם אשר יצר, הבן אדם יצא למרות רוח כל הרופאים. אחים יקרים, יש ביטוח ופוליסה. אתה כל החיים שלך תהיה בריא. ייתכן, ואת זה אני חייב להדגיש לסיום, שרגע 2-5 ימים לפני שאתה נפטר, קצת יהיו בעיות עם האשר יצר. למרות שכל החיים בירכת אשר יצר. כי הגמרא אומרת בפרק הנושא את האישה, מת מחולי מעיים זה מיתת צדיקים. צדיק זה אחד שבימים האחרונים שלו סובל מהמעיים. מיתת צדיקים שמפנים מהמעיים שלהם את כל השאריות שנשארו כדי שהגוף יוכל עד למעלה. אבל לא הרבה זמן, מעט זמן. אז כדי שלא יהיה סתירה ותגידו אדם כל החיים ברך בכוונה, איך זה שיומיים לפני הפטירה שלו פתאום סובל מהמעיים וכו'. יש תיקון בזה, כדי שהמעיים יתפנו, אבל זה האיסור האחרון שלו, ואפשר גם לעקוף את זה כשהם עושים זיכוי הרבים. אני חותם אחים יקרים, כותב רבי שמשון פיינקוס, ברור לי מעל כל ספק שהסגולה הזאת גדולה ביותר לבריאות, לילדים, לאריכות ימים, לברך ברכת אשר יצר מילה במילה בכוונה.